ירושלים, זאת הכתובת שלי. מטר על מטר. אמא שלי נולדה כאן. הפיצקלה המילולי, השיר, הוא מטר על מטר של שפה. זעתות. למי בצע באשליה הנועלה על חד פעמיותה של המילה? אנחנו כלי הנשיפה המדויק של הבדידות. רק מגרוננו היא יכולה לבקוע בלילה עתיקה ונטולת נימוקים. זה מהכלל, עממי, תרבותי, ממש אין מילים. הרעיון הזאת זה בשוק, זה רעיון ענק. שלום, שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיר הבירה. הגמבה שנפלה מהבסטה בשוק, קל יותר להשאיר ברחוב, מאשר להביט, להתכופף ולהניחה בין שאר הירקות. עוזבות בסתיו, גם היא. אחר כך תשלמי, זה לא עונש, זה פשוט ככה. אשתי צמיחה מקור, משום שהגזמתי קצת עם הדימוי של הציפור. הנה, אמרתי לה, השירה משפיעה על העולם. אז ההמשך של זה היה מחשוף ראי בתוך טיפות. עבר שם פרפר, מלח מוכן לפצענו מששת ימי בראשית. דמו גם תופעה קונפליקטואלית. זה לא מדבר גבוהה גבוהה, זה פתוח לקהל יותר רחב, זה לא אקדמי. נורה רכה מאירה את חדרנו, ארסך כולו שמיכה ומגן, ואת בוכה. הרגשתי באמת מטר על מטר, אבל המטר הזה היה חשוב, מלמד, מספק, ואפשר גם להסתפק במטר על מטר. יחלו דג כבוש בבצל, אל תתאהבו. מלצרית היפה מהונגריה חכמה. בשביל לשחוט את הבן שלך צריך ביצים, שוויתי מורז ושתי צלחות נפרדות לקוסקוס ולמרק. הוא התגלגל במשה אחרי משה, אך את המשה מישהו בדה. משורר קטן שהיה מוכן לחתוך את הקטן בשביל להיות משורר גדול. פתאום היא הקיץ, את יכולה להיות האמא של הבן שלי. זה לא פסטיבל בירושלים, זה פסטיבל של קבוצת כתובת, של קבוצה של משוררים מצוינים, יודעים גם ליצור דינמיקה שמעלה את השירה לראש התורן. והתחושה הזאת היא תחושה נהדרת.